לך היה קשה? לא. יופי, פעם נוספת. ארבע. מצוין. הנה עוד. עוד, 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 עוד. נרד את החלק השלישי. שאין אמת אחת. עד אליי. בין הידיים. שתיים. אני עומד. לקפוף ברכיים בנחיתה. בגבול בת ים לבד. יופי, מבט לפנים. תסדירי נשימה רגע. יופי, קצת יותר פיסוק ברגליים. אוקיי, את מוכנה? יפה, תרוע מדרגות משמאל. תרוע מדרגות מימין. יאללה, תפיני מימין, תעברי דרך הדשא, תחזרי משמאל קדימה. ריצה קלה. אל זאת אמו, אל האמת שבה צללתי. יפה מאוד, בזהירות על הדשא. אלופה. שאין אמת אחת או שתיים, ציפור בחל עם הידיים, והשקר בחלות. יפה מאוד. והאמת, אף, אף, אף. לחכוח לעוד אחד. שלוש פעמים את המדרגות. ואת אהבתי בסוף. יפה מאוד, אלופה. כוח רצון. פעם אחרונה. כן, עם הירידה, עליה, בדשא, רק בהליכה. רק בהליכה. גוף קדימה, צעדים ארוכים. שתיים על המדרגה, עשר ספיגות סליחה. אחת, יופי, להרים בטן, להרים בטן. תרימי את האגן. יופי. יופי, תרימי עוד את האגן. להרים את האגן, להרים את האגן. מצויה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, אני מקבלת ארוחת ערב.